ראיתם את הנאום הכריזמטי של שר המשפטים יריב לוין? אם חסר לכם מישהו שירדים את הילדים, זה הבן אדם. הוא נאם היום בכנסת על היד הקלה של המשטרה והפרקליטות כלפי ההפגנות של המחאה. כמובן שהכל שקר מההתחלה ועד הסוף. מאז תחילת המאבק שמתנהל סביב הרפורמה המשפטית, בסך הכל בוצעו 96 מעצרים. רק 96 מעצרים. נשמע מעט, הבעיה היא שזה שקר גס. לפי נתוני המשטרה, כמו שחשף הכתב הפלילי ג'וש בריינר, יש 646 עצורים, ואני לוקח גם את השבוע האחרון בחשבון, אז למעלה מ-660. לא 96, 660. ואז השקרן אמר גם את זה. מצד אחר, באירוע הרבה יותר קשה וכואב של גירוש כ10,000 יהודים מבתיהם, הנתונים היו 6,000 עצורים ולמעלה למיטב זיכרוני למעלה מ-600, נדמה לי 670 כתבי אישום. 6,000 עצורים ולמעלה מ-600 כתבי אישום בהתנתקות. נשמע מלא, נכון? אבל צריך לזכור שההתנגדות להתנתקות הייתה כמעט שנה וחצי של הפגנות. ודבר שני, אני מזכיר לכם שבהתנתקות אווירת האלימות בקרב המתנגדים או חלק מהמתנגדים הייתה מטורפת. שפכו חומצה כאן על החיילים, יש בהם פשוט צורכים מכאבים, קביעות קשות. היו גורמים שונים כמו שר האוצר שלנו, גרנדמייזר, שנעצרו עם מאות ליטרים של דלק ועם מידע בשב"כ שהם כנראה הולכים לבצע פיגוע כזה או אחר כדי לעצור את ההתנתקות. היו 11 שוטרים שנפצעו בהפגנות ובמחאות. היו מטעני דמה עם כיתוב, ההתנתקות התפוצץ לכם בפנים, חומצות שהושלחו על שוטרים בכפר דרום, היו נינג'ות בשמן שנזרק על הכביש, היו אבנים שהושלחו על רכבים נוסעים. היה את החייל החוזר בתשובה, עדן נתנזאדה, שרצח 4 נוסעים ערבים בשפרעם, ואמר בהצהרה שלו שזה כדי לעכב את ההתנתקות. אני לא אומר שלא היו טעויות בהתנהלות של המדינה או המשטרה כלפי מתנגדים להתנתקות, אבל ההשוואה הזאת, לוין, היא פשוט מגוחכת. גם מדיניות מאוד מאוד נוקשה כלפי מי שנוהגים באלימות וכלפי מי שמסיתים, וגם מדיניות אחודה שאומרת דין אחד לכולם. שני הדברים האלה לצערי לא מתקיימים בשלב הזה. שמעתם? הוא טוען שהמשטרה לא עושה כלום בנוגע להסתה ולאלימות ונוהגת באיפה ואיפה. הוא צודק, רק שהאיפה ואיפה הוא כלפינו ולא כלפי הצד שלו. אנחנו חוטפים מכות בחסימות כבישים, אותנו מטרטרים מתחנה לתחנה, אותנו מעלימים בלילה, בעוד שאת ההפגנות של הימין מורידים אותם לאיילון בליווי משטרתי כולל חברי כנסת. לא פרצו פה שום דבר, נכנסנו, לחצתי ידיים לשוטרים, הם אישרו לנו לרדת והכל בסדר. על מי עושים איפה ואיפה? שקרן, שקרן, שקרן. די לשקר.